אוקיי, פיילר, אנחנו נוצאים לדרך. לאיפה נוסעים? אני אגיד לך. זה הפתעה בשבילך. למה זה הפתעה? יודע. תלכה איזה אתגר מסיים. נכון, כולם מדברים יוקר מחיה, מחירים עיקריים, לא רק יוקר מחיה, אלא גם אנשים שצריכים לנהל נכון את הבית, כלכלת הבית. ואנשים קשה להם לעבור את החודש. אז אנחנו יוצאים לקצת אתגר. אני הולך לקחת אותך בסופר. לסופר, ושם בסופר יהיה לך דקה אחת להיכנס לסופר ולבחור בסופר כל מה שאתה מצליח, כל מה שאתה מצליח בדקה הזאת להכניס לעגלת הסופר, כל מה שאתה רוצה אתה מכניס לעגלת הסופר הזה. הכל שלי? וגם עוד אתגר, אתה חייב להגיד על כל מוצר שאתה מכניס לך עוד שעה בסופר יש. אני רוצה שיהיה בתת מודע שלך שכן, גם באמצע השבוע אפשר להכניס את שבת. שבת הוא צריך למשוך איתנו כל השבוע. כל יום אנחנו צריכים לחשוב על שבת. כל פעם שאתה נכנס למקום, תחשוב על שבת, מה אני יכול לקנות לשבת הקרובה, מה יכול להיות טעים. אז ככה, דקה אחת לעשות סיבוב מאוד גדול, וכל מה שאתה מכניס לעגלה תוך דקה, על חשבון הבורון, חשבון הבית, הקדוש ברוך הוא משלם, כי שבת הקדוש ברוך הוא משלם. אז אתה לוקח לקחת את זה הבית, ליהנות השבת הקרובה עם מוצרים. בוא נראה כמה דברים אתה יכול להכניס לעגלה תוך דקה. זה צריך להיות חשיבה נכונה, ותמיד ממליצים, תמיד ההמלצה היא כשאתה בא לסופר, תבוא עם רשימה מה אתה צריך באמת בבית. אל תתחיל להסתובב בסופר ואתה לא יודע מה אתה הולך לקנות, כי אז מה? אתה קונה יותר ממה שאתה צריך ואתה קונה דברים שאתה לא צריך גם סתם מבזבז את הזמן ובזבז את הכסף. גם זה טעות ללכת בצום לסופר, זה בעייתי. אז יש לך דקה אחת, ובוא נראה מה אתה יכול להספיק. אמיתית, דקה אמיתית, כל מה שאתה מכניס, גם אם תכניס עכשיו 20 אלף שקל בעגלה שלך, תוך דקה זה שלך. וואו, תודה רבה. ואתה שואל מי משלם את זה באמת? מי משלם את זה? אז זה חסות, מישהו לקח חסות, עוד לא מספרים מי לקח את החסות, גם על המטמון שבירושלים לא מספרים את החסות, יש מישהו שלקח חסות. אז יאללה, פיילר. שיהיה בהצלחה. תודה. תן יד. תודה רבה. לחיצת ידיים. אנחנו נוסעים. בואו איתנו לסופר. אנחנו בדרך. טוב, ברוכים הבאים. אתם איתי. אנחנו בכניסה למשרד רווחה. אני לא רוצה שככה אנשים יתחילו להיבהל מה אנחנו עושים פה. אני פה עם פיילר. יש לו משימה. פיילר, יש לך דקה אחת להיכנס לתוך הסופר. וכל מה שייכנס לעגלה הזאת, כל מה שייכנס לעגלה. תוך דקה אחת. הכל שלו החשבון. הברון, שזה הקדוש ברוך הוא, לחוב שבס קודש, וגם לדעת, פיילר לא נכנס מסתר, אז אני רוצה, באמת אני רוצה לעזור לו, בוא נעזור לפיילר. אני אסתובב איתו עכשיו, 2-3 דקות לפני המשימה, ולראות מה הוא רוצה לבחור, איפה הוא רוצה לרוץ, נעשה איתו סבב קטן, כדי לעזור לו, כדי לעשות חשיבה נכונה. אז אנחנו התחלנו. תעשה סיבוב, בוא נראה מה אתה רוצה. לא, אנחנו עושים סבב. מה היית בוחר? מה אתה צריך? פיילר, תראה, יש גם פה גם תיקים לילדים משנה הבאה. כן, אבל זה לא קשור. זה שווה, הנה, כמה? 240 שקל. אתה יכול לצאת פה עם רווח כספי גדול. זה רק קודש, לא? לחמת שבס קודש, נו, ואז? חמוצים. נכון, חמוצים. לא, אבל תחשוב מה באמת אתה צריך בבית. אל תקנה דברים שאתה לא צריך בבית. אתה רוצה אולי לעשות רשימה לפני כן? להתקשר לאשתך? אולי? תרים טלפון לאשתך, בוא נראה. אני אתקשר אליה? נשים על רמקו, שנשמע. אוקיי. אחרי זה משדרה, תרוג אותנו. אני מכיר את אשתו, אוי ואבוי, אני הולך לקבל על הראש. אתה אישה הכי צודקת שיש. לא נגיד יותר פרטים מזה. אבל... עכשיו אנחנו בשידור מועד של אדוון. אני רוצה שאני אכין רשימה, מה אנחנו צריכים לכבוד שבת קודש? אנחנו, את בשידור חי, אז תגידי לי איזה דברים צריכים לכבוד שבת קודש? הוא רוצה שיהיה רשימה. איזה דברים אנחנו צריכים לשבת? תחומי ניקיון. תחומי ניקיון. ביצים, חלב, שמן. אוקיי. מעולה. זה טוב, זה טוב. צריכים מלא דברים. חד פעמי. כוסות. חד פעמי זה יקר, וואי וואי. ולכת לצאת פה קנייה יקרה. טונה מיונז, קטשופ. אוקיי. תראות ירקות. תראה כן, דקה פה.
שלי, יש לי רק דקה. מה אתם, אולי אני, אולי אני, אולי אני אתן לו יותר מדקה? אוקיי, טוב. מה אתם חושבים, צופים? אני כאילו, אני אתן לו שתי דקות, טוב? מגיע לו, מגיע לו, בנאום חמוד. אוקיי. מרקח כביסה. אוקיי. אוקיי, מוכנים? תודה רבה, תודה. יין. יין, מעולה. כל לכבוד שבת קודש. יין, יין זה יכול לצאת יקר, סיפור של 1,000 שקל, יפה. תודה. אוקיי, מוכנים? אוקיי, תעשה סיבוב, תראה את אנחנו ממשיכים בסיבוב, שתראה איפה כל דבר עומד, שתדע מה אתה הולך לבחור. איפה זה? מה היא מה שצריך? פיילר, אני, יש לך דקה, אז אני הולך לעזור לך. וואי, הנה תלמיד שלי! עשה הסרטות, אני פוגש פה תלמיד שלי מהישיבה. רגע, אולי זה לא צריך לפרסם את זה? אתה מסכים לפרסם את זה? בטוח? כן. אתה הולך להיות קצת מפרסם. כן? דרך אגב, התלמידים שלי האנשים הכי מיוחדים שיש, נכון או לא? כן. אבל זה בגלל שיש לך רב מיוחד, נכון? לא, תגיד את האמת. סתם. איך בעבודה, בסדר? אתה פה במקום. תראה, זו המחלקה שלו. אם אתם מגיעים לפה ורואים אותו, אתם סירבו לו דש. אתה בחור שכזה, הכי חמוד שיש. אז איך העבודה? חובד שבס קודש, כן. אולי גם נשאר לך לא אפשר. חובד, כך. זה נשאר עכשיו המון זמן, תשעת הימים. כי תשעת הימים, נכון. מזל שהצופים לא מריחים את הריח. מזל שהם בבית ולא פה, אתה אומר. היי, תמיד צחוקים איתו. עכשיו אולי נצא רק את זה 15 שקל למשל, וזה 5 שקל, תקח את היקרים. אבל השאלה אם אתה צריך את זה, תשתמש בזה או לא. אולי נעשה בדיקה אם אני יכול לרוץ מהר? תעשה בדיקה, בדיקה, בדיקה. מעולה, מעולה, מעולה. אני לא יכול אפילו לקום אחר, אני צריך לרוץ. תראה מה זה. יופי, סי, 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 יש לך דקה, דקה, דקה. יאללה, יאללה. אוקיי, מעולה. שים את כל השתייה. אוקיי, מעולה. זה הבדיקה, בסדר. עכשיו הבנת את הפואנטה? אבל אם יצחקו עליי? מי יצחק עליך? כולם? אנחנו עושים את זה למטרות לא לצחוק, אלא ללמוד. ללמוד איך מוכן, איך לעבור מוכן לקניות, ובאמת לעשות רשימה בבית, מה צריך, מה לא צריך, ולא לבוא לחנות ולא לקנות דברים שלא צריך, ואז בסוף החודש אומרים, וואו, קנינו יותר מדי. נכון, פיילר? אוקיי. אז יאללה, אנחנו הולכים לתחילת החנות, ואנחנו מתחילים את האתגר. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. בגדול, אדם צריך להגיע ממוקד. דבר ראשון, לא להיות ביום צום, לבוא באמת עם כל המרץ, לא רעב, לא צמא, לא עצבני, ולבוא עם רשימה מסודרת. מה שקורה, כשאתה מגיע לכזה מקום גדול, מבצע, מבצע פה, שתיים, תקנה שתיים, שלוש, ארבע, אנחנו קונים המון דברים שבעצם אנחנו בכלל לא צריכים אותם. לא כל מבצע, צריכים בעצם לקנות. ואז אתה מגיע הביתה עם מלא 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 שמפו, מלא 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 דברים. זה נחמד שיש בבית. אבל אם אתה מגיע עם רשימה ממוקדת ואתה קונה בדיוק כמו שאתה צריך בדיוק, אז בסוף החודש אתה חוסך המון המון. זה המטרה. תודה רבה לך, רב מוישה לנצמן. ובוא נהנה בינתיים עם המטרה הזאת. בינתיים, עם המטרה. אנחנו מתחילים, בסדר? יש לך בדיוק דקה מעכשיו. פיילר, צא לדרך. יאללה, קח, שים, שים, תמיד, רוץ. רוץ. מהר, מהר, שים. מעולה. שים, מעולה. שים. יש לך עוד 30 שניות. שים. תמיס, יופי, תמיס. תעמיס. אפשר גם, יאללה, תכניסו לעגלה, תעזרו לו. תכניס לו לעגלה. קח, פיילר, שים, תעמיס. כמה אנחנו מגיעים, שווי, כמה מאות כבר. יאללה, תעמיס, לך לדברים העיקרים, מה שאתה צריך, חומי ניקיון וזה, מה שאשתך אמרה. רוץ. פיילר. רוץ. פיילר, נגמר לך הדקה, אבל יש לך עוד בדיוק דקה, אנחנו נותנים לך ספר. הצופים בבית נותנים לך ספר. נכון, אתה נותנים לו ספר? נותנים לו עוד דקה. רוץ, פיילר, רוץ!
יאללה, יאללה, רוץ, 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 רוץ. יין רצית, לא? ביץ ענבים. שנייה, אני גם אעזור לך. רוץ, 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 רוץ. שים, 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 שים. שים, שלוש, ארבע, שים, שים. הקל תשבור. שים, שים. מעולה, מעולה, מעולה. רוץ, רוץ, רוץ. אל תדרוס אנשים בדרך. פיילר, עוד שנייה נגמר לך שתי דקות. שים, תעביז, תעביז. תעמיס, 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 תעמיס. שים, שים, חד פעמי, יאללה, שים, תעמיס. יופי. מעולה. כמובן שזה דברים שאתה צריך באמת בבית, זה יחזיק לך תקופה. שים, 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 שים. תעמיס, תעמיס. שים, עוד. יאללה, רוץ, רוץ. זהו, נגמר לך דקה. נגמר. תודה, תודה על היוזמה. תודה, תודה רבה לך. איך אתה מרגיש? אני מרגיש שזה באמת גם קצת לחץ, ובאמת, זה בדיוק העניין לחשוב בבית מראש, מה אתה צריך. מה שקורה כשאתה מגיע לכזה מקום, אתה רואה את הכל, הכל מסנבר אותך. זה מבלבל מאוד. אבל אם הייתי מגיע עם רשימה באמת מסודרת בדיוק מה אני צריך, הייתי מתמקד בדיוק. אני צריך את הדברים האלה, אני גם חוסך, גם הראש יותר נקי, יותר צלול. ותודה רבה לך על היוזמה, ובאמת, בכזה מצב שהג'וקר אמיר מאוד, באמת זה זמן טוב לחשוב. לחשוב באמת, ואני מודה לכם מאוד בכל, לכבוד שבת קודש, כל מה שכן. רגע, לא אמרת לכבוד שבת קודש. אז עכשיו, תיגע בעגלה. תגיד, כל מה שקניתי פה זה לכבוד שבת קודש. הכל לכבוד שבת קודש, ועוד אני רוצה להגיד על כמה זמן זה יקר. ונתנו לו דקה, וזה עדיין לא הספיק. נתן לו שתי דקות, זה גם, תמיד הוא רוצה עוד. בן אדם צריך לחשב את הזמן שלו כל כך יקר. כל שנייה זה יקר. כל שנייה בחיים אתה יכול להספיק עוד ועוד ועוד ועוד. תלמדו מזה, באמת. קחו את החיים האלו לכל דקה, כל שנייה. זה חשוב, זה יעלומים. כמה אתה יכול להספיק. ותחשבו את החיים, תעשו חשיבה. כמו שאתם עושים רשימה קניות במכולת, תעשו רשימה מה אתם רוצים להספיק בחיים, מה אתם רוצים לעשות. כדי למצות כל שנייה ושנייה. אני אוהב אתכם מאוד, נהניתי עם האתגר הזה, ושיהיה לנו גוד שבס, תודה. כן, הגענו לקופה. פיילר, הגעת כנראה ל-600 שקל, או 700 שקל. יפה מאוד. מה, כמה זמן היה צריך להגיע? דקה. היה לו דקה אחת להעמיס את כל זה. אני גם אמרתי לו שהיה צריך ללכת על דברים גדולים, נכון? על בשרים וזה, לא? לא, אבל... תשמע, אתה הולך מעמיס... אתה אומר שהוא טעה. חסית, משפחה מאוד אוהבת טונה. אתם אוהבים טונה? מאוד אוהבים טונה. אז יופי. עכשיו יש עושה גם חרם על זה קצת. חרם עושה אבל לבטא, כי אתם רוצים שיוריד את המחירים. אז זה יהיה חוסר גדול עכשיו. עכשיו אני מבין את הראש שלך. ויש לך פה קצת פנים גדול, וגם מחצה טוב. יש לנו פה גם אדם רואה נחמן, חתול לך, דניאל. הגעת ל-800 ומשהו שקל, יפה פיילר. פיילר? תוך דקה. הרווחת תוך דקה 800 שקל. עוד יותר. יותר. 800 ו... וכל זה תוך כמה? האמת היא זה שתי דקות. אנחנו חייבים להודות, זה היה שתי דקות באמת. כמה זה יצא? חשבון הסופי, 842 שקל. וסקיות, רגע, סקיות זה גם יקר. כמה סקיות לקחת? תשים לו 10 סקיות. תוכל להיכנס כל פעם. נעשה קוד. ובוא נראה אם עבר או לא עבר. עבר או לא עבר. הנה עבר, מזל טוב. בוא נראה את גודל הקבלה. קבלה. חשבתי שזה יהיה יותר גדול. וגם מעמיס את השקיות, אנחנו לקראת היציאה. יציאה. מתחיל להעמיס לאוטו. לכבוד שבת. לכבוד שבת. יין לכבוד שבת. טונה לכבוד שבת. קומפלקס לכבוד שבת. עכשיו אנחנו אשכנזים, אנחנו אוכלים רק חלבים.